שלום לכולם, פרשת וירא. רבות נכתב על מידת החסד של אברהם. אברהם איש החסד, מייסד מידת החסד בעולם, על זה שעזב את גילוי השכינה ובא והסתכל מה אפשר לעזור לאותם 3 ערביים שהיו הולכים בדרך, והכניס אותם והריח אותם מכל הלב. אבל יש מישהו שלכאורה מדלגים עליו, ואולי מידת החסד שלו היא אפילו יותר מאשר של אברהם אבינו. זה לא אחר מלוט. לוט, גם הוא מכניס אורחים, מכניס את המלאכים שבאו אליו לסדום, ולא רק שהוא מכניס אותם ומכבד אותם בארוחת דשנה, אלא שבמהלך הלילה, כאשר פושטים אנשי סדום על הבית שלו ומבקשים לבוא ולהתעלל באורחים שלו, לוט אומר, לא, אל תתעללו באורחים שלי, זה האורחים שלי, זה הדבר הכי חשוב לי. קחו את 2 הבנות שלי אשר לא ידעו איש ותעשו בהן כטוב בעיניכן. אז הם, בסופו של דבר הסיפור מסתיים כמו שהוא מסתיים, אבל לכאורה לוט הוא בכמה וכמה דרגות מעל אברהם אבינו בהקשר של הכנסת אורחים. אז למה דווקא אברהם נקרא איש החסד? כמובן שהתשובה היא ברורה. אברהם איש החסד, הוא בוחר במוסר אלוקי. המוסר האלוקי בא ואומר שאתה עושה חסד מכל הלב, וכמובן לא משלם מחיר בעזרת מישהו אחר. לוט לעומת זאת, הוא בא ואומר, אני מוכן להקריב את הבנות שלי לעומת החסד. זה חסד שהוא לא חסד אלוקי, אלא חסד שהוא חסד אנושי. והחסד האנושי יכול להגיע לפעמים לעיוות מאוד מאוד גדול. אנחנו נמצאים עכשיו במלחמה על הבית, הרבה נכתב והרבה התלבטויות ודיונים לגבי סוגיית מה שמכונה החפים מפשע, כן? לא שיש כאלה, כי באמת כולם כמעט שם מעורבים בטרור, ולא מצאנו אפילו מישהו אחד שם שגינה את המתקפות הרצחניות של החמאס. אבל יש אמירה, אנחנו לא נפציץ בית חולים ונהרוג אנשים שהם לא מעורבים, בגלל שיש שם מתחת מפקדות צבאיות. והתשובה היא בדיוק הפוך. המוסר האלוקי בא ואומר, הקם להורגך, השכם להורגו. אתה צריך להגן קודם על החיים שלנו, החיים של החיילים שלנו, על החיים של התושבים שלנו לפני הכל. אנחנו נצטרך להידבק בגבורתו ובחסד של אברהם אבינו, ולא בכל מיני חסדים של אנשים כמו לוט, שיש שבת שלום, ובעזרת השם אנחנו ננצח.